אוקיי, קדימה, אני מסתובבת, תבחר. תבחר אחד כל שני. לא, לא לך! לא לאכול. את מוכרת. תראה, אתה עושה אחד כזה ככה, אתה מצביע על הרעל, אוקיי? והשני מסתובב לשם, אוקיי? יאללה, קדימה. תעשה את זה, תבחר. יאללה, בחרת? אבא. אוקיי, יאללה, עכשיו אני. הנה, זה שלי. יאללה, קדימה. בחרתי. ניסיון יפה של פלאט. זה של מרים. לקחת לו. נגמר בזה. אכלה עם מרים. ככה פחד וככה. עשיתם גם את הרעל הזה? אבל הוא התחיל לאכול אחד בלי קשר.